היום הזה חזרנו ואנחנו מאוד שמחים לארח באולפן את המוזיקאי דוד פרץ. דוד, שלום, לילה טוב לך. לילה טוב לך. טוב, נדבר פחות על מוזיקה בשיחה הזאת, כי אנחנו לקראת מחר, כנס דימונה לתרבות ופריפריה שאתה מארגן. קודם כל, דוד, יש דבר כזה תרבות שהיא מוגדרת כתרבות של פריפריה, רק של פריפריה? אני חושב שהשנים האחרונות מעלות בצורה ברורה את העובדה שזה גם קיים, mm-hmm. וזה גם מאוד מסקרן, כי השאלות שעולות מעצם השאלה, האם יש תרבות של פריפריה, זה שאלות האם יש תרבות שמאפיין את הפריפריה, האם יש תרבות, יש תרבות שמנכיחה את הפריפריה בעשייה שלה, שזה באמת מה שאני רוצה לבדוק בכנס הזה, כי אני חושב שכן, שיש, ואני חושב שזה גם משהו מיוחד שקורה ומתרחש שם. והדבר המדהים מבחינתי בכנס הזה היה שבעצם לקחת גם את החוקרים שחוקרים את התחום הזה, גם את האומנים שיוצרים, וגם את האנשים שבעצם קובעים את המדיניות, ולהביא אותם פעם אחת לכנס ביחד, ולהגיד להם בואו תדברו ובואו נבחן את השאלות האלה. אוקיי, נקודת המבט במידה מסוימת היא מאוד מעניינת, כי אתה יודע, נוטים לומר שמי שמסתכל על התרבות בפריפריה מבחוץ, מסתכל עליה לפעמים בסוג של פטרונות, בסוג של תראו את הילידים האלה, איזה תרבות מעניינת אותם, ופחות מסתכלים נניח על הסצנה שאתה היית ממובילה, נניח של סצנת המוזיקה בבאר שבע או של הדרום בכלל, שהיא פורצת דרך בכל קנה מידה. אני אעשה את זה בצורה הכי עדינה, שדיברתי עם אנשים לגבי הכנס, אמרתי להם, אולי מתקלי תקשורת, אולי אתם מתעניינים לכתוב עליו, אז אמר לי אחד עיתונאים בתל אביב, אמר לי, אם יהיו מכות תקרא לי. זאת אומרת, אם יהיו מכות תקרא לי, שזה כאילו היה הרעיון שזה, אוקיי. תפיסה הסטיגמטית הזאת. הסטיגמה הזאת צריך להשריש אותה ולהגיד לאנשים, די, אין לנו את הסטיגמות הזה. הגיע הזמן שישנו את התפיסה הזאת שבפריפריה א' אין תרבות, כי תמיד אומרים לך, איך אמר פעם נחמן שי, מספר המון אופרה לא יכולה להיות. כן. זה טעות, כי אופרה יכולה לקרות בכל מקום. השאלה אם אתה בכלל מספר המון צריכה את האופרה הזאת, והדבר יותר מעניין מבחינתי זה האם התפיסה הפטרוניסטית הזאת של תל אביב וההגמוניה הישראלית כלפי הפריפריה אי פעם תיגמר. אני מאוד מאוד שמח על, על, על מכון דאטה, מקום מאוניברסיטה העברית ומכון כן. אלישר של חביב, פרופסור חביב בדיה, שהם אמרו, אנחנו רוצים לעשות כנס על פריפריה עם הדבר הכי בסיסי, בתוך הפריפריה. וזה שעירי הדימונה הייתה מוכנה לקחת ולערך את הכנס הזה, פנטסטי מבחינתם. אני חושב שזה היה הישג מאוד מאוד גדול, כי פעם אחת לבוא לדבר על הדבר הזה לא מחוץ לו, אלא בתוכו. כמו שאמר לי אחד המנחים של האירועים, הוא אומר לי, תראה, מחר אני הולך לעמוד שם, ואני אשכנזי ולבן מירושלים ומלך. הם לא יצחקו עליי? אמרתי לו, תגיד את זה, אבל תגיד את זה בדימונה, זה כבר משהו אחר. יפה. דוד פרץ, כנס דימונה לתרבות ופריפריה, מחר ומחרתיים. נכון. בדימונה. תודה. בואו. מדברים תרבות.